אבל איך עושים להם חתונה? ונתייעצו. באשר, זאת אומרת, ונתייעצו. ונתייעצו, הכוונה היא שכל הכוחות השונים בתוך האדם מתחילים לחשוב. האדם לוקח את כל השכל שלו ומנסה לחשוב איך הוא מצליח להגיע לשכל של האחדות. איך נגיע? וזה מקביל למה שאחר כך רבי נחמן מספר, שהיו חכמים שגילו שיש עץ, שמתחת לעץ הזה כל הבעלי חיים בעולם נמצאים בשלום ביחד אחד עם השני, שזה הכוונה שהם גילו שיש שכל מסוים, שבשכל הזה יש שלום, והחיים שלך טובים באמת, ואז הם הרחמים שם התייעצו, ראו איך אנחנו מגיעים לשכל הזה, איך אנחנו מגיעים לאילן הזה שכל הבעלי חיים ביחד יושבים מתחתם בשלום, שהאדם בעצם שואל את עצמו איך אני מגיע לשכל של האחדות. ונתייעצו, רבי נחמן תמיד מבאר כאן את הנושא, ונתייעצו, תמיד תתיישב בדעתך, תנסה לחשוב, קח את השכל שלך ותתחיל לחשוב, לא סתם תפעל, תפעל אינסטינקטיבית, ונתייעצו, חשבו, אפילו את שכלם, את מוחם. כי מה אמרנו? הם ראו שזה טוב לפניהם, ועשו ביניהם שיהיו תמיד ביחד, מה שאמרנו קודם, כי הם קלטו, האדם קלט, שאם הוא רוצה להצליח, הוא חייב להשתמש בשכל שלו. רבי נחמן אמר, להוציא את בת המלך, כי צריך לשום שכל כדי להוציאה. רבי נחמן אומר, אין שום אפשרות בעולם להוציא את בת המלך בלי שכל. אתה חייב שכל כדי להוציא את בת המלך, אין אפשרות אחרת, כי אמרתי, לא מדובר פה על אמונה שקרית. זה לא בוא תשקר בעוד שקר, אתה צריך להבין את הדבר. אם לא תשתמש בשכל, איך תבין? אתה חייב להבין, אין מה לעשות, או שתבין או שלא תבין. זה לא שקר. זה לא אמונה דתית כלשהי, כן? מדובר פה על הבנה אמיתית, או שהבנת שזה אחד, ואתה מסוגל להכיל את זה שכלית רגשית חווייתית, ולהכיל את זה בשלמות, או שאתה ממשיך לחפש את עצמך. ולכן התייעצו, חשבו, התבוננו. באשר שביום פלוני יהיה סעודה, באשר שביום פלוני יהיה סעודה שביום הולדת המלך. ולכו לשם כל הבית לארץ, ומה שבקשו לעצמם שם, בשר ולחם, מזה עשו חתונה. הם בעצם, מה היה חסר להם? הם בעצם רצו לדעת ממה הם, מה הם אמרו, אמרו טוב, ביום זה וזה יש חתונה, יש יום הולדת למלך, אנחנו נלך לשם, וכל מה שישאר, מה שנצליח למצוא שם, נעשה מזה, מזה בעצם נעשה חתונה, מהאוכל שיש שם. זאת אומרת, שמה הם חיפשו בעצם? מה היה הבעיה שלהם שהם ראו איך עושים חתונה? מה היה חסר להם בשביל לעשות חתונה? האוכל. אנחנו מאוד רוצים לחתן את שני הילדים אליי, אבל חסר לנו אוכל. מה הכוונה חסר לנו אוכל? האדם אומר, אני מאוד רוצה שההפכים אצלי יתחברו, אני מאוד רוצה להבין שהכל אחד. זה סודר לי את כל הבעיות. את האוברדרפט, את בוט הבריאות, את כל הבעיות סודר לי. אבל איך עושים חתונה? מאיפה אני אמצא שכל לחתן אותם? איך אני אמצא שכל שיחבר לי את כל ההפכים? כי זה לא שקר. כי אם זה היה שקר, מה הבעיה? שקר, תגיד שכל אחד, וזה נגמר הדיון, אבל זה לא שקר. זה אמיתי, אתה צריך אוכל, בלי אוכל, אתה לא יכול לעשות חתונה. אם לא יהיה לך שכל להבין שהכל אחד, אתה תסבול, אין מה לעשות. אז מה הם אמרו? הם אמרו, ביום זה וזה יש יום הולדת של המלך, שמשם אני אקח אוכל. מה הכוונה יום הולדת את המלך? מה זה יום הולדת של המלך? יום הולדת של המלך פירושו בריאת העולם. זה נקרא יום הולדת של המלך. רבי נחמן מבאר את זה בכמה מקומות את הנושא. היום הולדת של המלך, הכוונה ההתחדשות של המלך, ההתחדשות של המלוכה. ההתגלות של ההתפארות של הבורא בבריאה. זה נקרא יום הולדת את המלך. רבי נחמן אמר, ביום הולדת, בליקוטי מורן, ביום הולדת את המלך, המלך מחלק מתנות. שאז הוא מגלה את ההתפארות שלו וכו' וכו'. הכוונה היא, מה זה אומר פרקטית? הכוונה היא שהם הבינו שאם הם רוצים אוכל טוב, הם צריכים לקחת את האוכל הזה מהיום הולדת של המלך. זאת אומרת, אם אתה רוצה אוכל טוב, אם אתה רוצה שכל טוב, תובנות רציניות שיכולות לעזור לך לחבר את ההפכים, אתה צריך לאסוף אותו, מאיפה לאסוף אותו? מהיום הולדת של המלך, מהשכל של בריאת העולם. רק אם אתה תלך לאירוע של בריאת העולם ותחקור אותו, את ההתהוות של המציאות שלנו. בריאת העולם לא דווקא החומר, בריאת האני. נגיד, איך נוצר האני שלי? איך נוצרה התודעה שלי? איך נוצר הרצון שלי? איך נוצרות המחשבות? איך נוצרים הרגשות? איך נוצר אלוהים? איך נוצר הרצון של אלוהים? איך נוצרה המחשבה של אלוהים? כי זה בריאת העולם. אמרתי, ואני חוזר ואני אגיד עוד פעם. בריאת העולם זה לא איך אתה נבראת, זה איך אלוהים נברא. בריאת העולם, זה לא איך הרצון שלך נוצר, זה איך הרצון של אלוהים נוצר, זה נקרא בריאת העולם האמיתית.
כי עצם היווצרות הרצון של הבורא זה עצמו בריאת העולם. והם הבינו שביום הולדת של המלך, בנקודת ההתחדשות, בנקודה שבה המלך נולד, שהמלך מתהווה, שם ילכו לשם כל הבטלרס, לשם כל הקבצנים ילכו. מה הכוונה? שכל הרצונות של האדם הולכים ליום הולדת של המלך. זאת אומרת שכל הרצונות של האדם מתאחדים להבין את עניין הסיבה הראשונה, לדוגמה. כי הסיבה הראשונה, היווצרות הסיבה הראשונה, זה נקרא הולדת המלך. היווצרות הרצון הראשון, היווצרות הכוח הראשון, היווצרות הרגע הראשון, היווצרות הזמן, היווצרות המקום, זה נקרא הולדת המלך. וכל הקבצנים ילכו לשם ויחפשו שם מזון לחתונה. זאת אומרת, בוא נחפש משם שכל גדול, רק שם יש שכל של התחדשות. זאת אומרת, האדם מבין שכדי להגיע להתחדשות, לא רוצה חתונה. הבן אדם לא רוצה להיות רעב, אז הוא רוצה אוכל. ואז הם הפכו להיות קבצנים. זאת אומרת, האדם רוצה התחדשות. ואז הוא מחפש תובנות. ואז הוא מבין שכל הזמן נגמר לו התובנות. הוא אומר, כן, אבל אני רוצה תובנות חדשות, אני רוצה שהחיים ימשיכו להיות מעניינים, להתקדם מדרגה לדרגה, להתפתח כל הזמן. ואז הם מנסים להתחתן. ואז הוא אומר, אם נגיע לשכל של האחדות, יהיה לנו הכל. כי בשכל של האחדות דבר ויפוחו ואין סוף וכו' וכו' וכו', ותמיד יהיה לנו התחדשות. אבל איך נעשה חתונה? מאיפה נקבל את השכל של ההפכים? ואז הם מבינים שהשכל הזה נמצא בהבנת הולדת המלך. אם לא תבין איך המלך נולד, אם לא תשתתף שם באירוע, אתה לעולם לא תצליח להתחתן. זאת אומרת, אם לא תשתתף באירוע של הולדת המלך, אתה לעולם לא תצליח להתחתן. מה הכוונה? אם אתה לא תראה במו עיניך את בריאת העולם, אתה לעולם לא תבין את המציאות הזאת. מה הכוונה? איך אני יכול לראות את בריאת העולם? זה היה לפני אין סוף זמן. אין בעיה. בשכל שלך תנסה לחשוב מה היה אז. מה זה נקרא לראות את בריאת העולם? לראות את בריאת העולם פירושו להבין מה היה לפני הבריאה הראשונה. עד שלא תבין מה היה לפני הרצון הראשון. כי אם אתה לא מבין מה היה לפני הרצון הראשון, אז אתה בעצם לא חלק מהאירוע של הולדת המלך. מה זה הולדת המלך? כולם חוגגים לכבוד שהמלך נולד. היום, לפני שנה הוא נולד. שבעצם זה מרמז, כי כל העולם שלנו, המלכות, מה זה המלכות? יש את המלך ויש את המלכות. המלכות, מבחינת המלכות, מתהווה בכל רגע מחדש. והיא כל הזמן מתהווה בכל רגע מחדש. זאת אומרת, בכל רגע יש המולדת של המלך. הכוונה בשורה התחתונה שהאדם צריך להבין את נקודת ההתחלה של התהליך. אם אתה לא מבין את נקודת ההתחלה של התהליך, אתה לא תצליח להתחתן. אם אתה רוצה לחבר את ההפכים, אתה חייב לבדוק מה האמת. מאיפה ההפכים האלה נולדו? אתה חייב להבין מאיפה ההפכים האלה נולדו. אם לא תבין מאיפה ההפכים האלה נולדו, תמיד יישארו אצלך נפרדים. למה? כי האדם בעולם הזה יש לו כל מיני, לדוגמה, בן אדם לא רוצה למות, הוא רוצה לחיות, הוא לא רוצה למות, שני הפכים. אז הוא מבין, אם אני רק אצליח לחוות שלחיות ולמות זה אותו דבר, לא יהיה לו יותר בעיה. לא, אני יותר לא אפחד מהמוות, כי אם לחיות ולמות זה אותו דבר. אני לא אפחד יותר מהמוות. הוא אומר, כן, אבל איך אני יכול להתחתן? אבל איך אני יכול לחבר את ההפכים האלה של הלחיות ולמות? אז הוא מבין שהוא צריך לבדוק איך ההפכים האלה נולדו. זאת אומרת, לגלות את שורש הרצון. אתה אחת ולתמיד חייב להבין מה האמת, האם יש הבדל בין למות ולחיות? באופן מוחלט, באופן טוטלי. זאת אומרת, לא מה אתה חושב, מה האמת? איך זה נולד? איך המלך נולד? איך, מה היה שם בהתחלה? איך נוצר הפיצול בין הרצונות האלה? מה מהות הרצון לחיות? מה מהות הרצון למות? מה מהות המוות? מה מהות החיים? איך נולדו הדברים האלה? רק אם תבין איך המלך נולד, רק אם תבין את הדברים בשורשם, רק אז תוכל להתחתן. כי אם לא תבין את זה בשורשם, אתה נמצא על אמונה. אתה יכול להאמין שזה אחד. אבל כשאתה מאמין, אתה סובל כמו כולם. היהודים מאמינים כבר המון זמן, ולא עוזר להם. למה? כי אמונה זה סבל. תאמין, תאמין. מאמונה אי אפשר לחיות. אתה רוצה להתחדש, לעלות מדרגה לדרגה, אתה צריך להגיע לארץ ישראל. ארץ ישראל, איזה, מה זה ארץ ישראל? השכל שלך על הפנו. אתה צריך לקבל שכל שיחבר לך את ההפכים. זאת אומרת, אתה צריך
להבין בשכל שלך את ההשתלשלות של המהות הראשונה עד לפיצול. ואם לא תבין את ההשתלשלות המלאה של כל הדברים עד לפיצול האחרון, אתה עדיין לא תחווה את זה באמת. ולכן הם הבינו שדווקא ביום הולדת של המלך, דווקא שמה אנחנו יכולים לקבל מזון. וילכו לשם כל הבטלרס, זאת אומרת כל הרצונות, האדם מוותר על כל הרצונות שלו. מה הכוונה ילכו לשם כל הבטלרס? הכוונה היא שהאדם לוקח את כל הרצונות שלו וממיר אותם ברצון להבין את המציאות. את כל הרצונות שלו, כל מה שהוא אי פעם רצה, הוא מחליף את זה לרצון אחד, לרצון להבין מה היה לפני הסיבה הראשונה. את כל הרצונות שלו מעלים, נשאר לו רק רצון אחד. אם כל הכוחות שבכלל רוצים רק דבר אחד, אתה תקבל את זה. גם אם זה אי אפשר, אתה תקבל את זה. ואם לא תקבל את זה, אז תמות, אז תשתגע, לא משנה. אבל העיקר שכל כוחה תרצה את הדבר. כי רבי נחמן אמר, ארבעה נכנסו לפרדס. אחד השתגע, אחד מת, אחד יצא לתרבות רעה, מה שנקרא, ואחד עבר בשם הנה. רבי נחמן אומר, גם זה שהשתגע ושמת, או זה שמת, גם הם נכללים בתוך עובד אלוהים. אתה צריך, בן אדם צריך להגיד, אני יבין את המציאות הזאת בכל מחיר, גם אם אני אשתגע מכך וגם אני אמות מכך. שני התרחישים הקיצוניים. לא משנה מה יהיה, אשתגע או ימות או יעלם או עם, שאני מבין את המציאות הזאת בכל מחיר, או שאני מבין אותה, או שאין או. אין, אני מבין אותה. בין כך ובין כך, לא אכפת לי מה יקרה, אני אבין אותה, או שאני אשתגע, או שאני אמות, לא משנה מה, אני אמות במהלך החיפוש. זה הכוונה, זה נחישות. וילכו לשם כל הבטלרס, כל הקבצנים צריכים ללכת לשם. כי אם קבצן אחד נשאר מאחורה, זאת אומרת, אם כוח, אם אחד מכוחות החיפוש, אם אחד מהרצונות, כמובן, כי כל רצון שיש לאדם הוא קבצן, אבל אם אחד מהקבצנים נשאר מאחורה, אם אחד מהמחפשים לא באמת מחפש, לא הולך לחפש מזון בהולדת של המלך, לא יהיה מספיק אוכל. אתה צריך שכל הכוחות החיפוש שלך, שכל הקבצנים, כל הרצונות שלך יתאחדו, וילכו לחפש אוכל ביום הולדת של המלך. ואימא שתקשו לעצמם שם, בשר ולחם, מזה יעשו חתונה. וכן היה, והלכו לשם על האירוע, כל הבטלרס, וביקשו להם לחם ובשר, וגם קיבצו, גם ביקשו, באופן יזום, ביקשו, הלכו, ביקשו, וגם קיבצו מה שנשתר מן הסעודה, בשר ולחם, שקוראים חלות גדולות מיוחדות לשמחות, והלכו וחפרו. זאת אומרת, אספו שם תובנות, התבוננו בעניינים האלה, איך נוצר, מה נוצר, איך נוצר הזמן, איך נוצר, וכו' וכו'. צפו תובנות והלכו וחפרו בור גדול שיהיה מחזיק 100 אנשים. טוב, לא דווקא 100, הכוונה חפרו בור גדול. מה הכוונה? הכוונה אוקיי, ואני אמשיך. וכיסו אותו עם קנים ואפם וזבל ונכנסו לשם כולם. עשו שם חתונה ללו הבנים הנעל. והכניסו אותם לחופה והיו שמחים שם מאוד מאוד, וגם החתן והכלה היו שמחים מאוד מאוד. מה הכוונה? הכוונה היא שהם עשו שם בור. מה הכוונה בור? הכוונה היא שהאדם מגדיל את השכל שלו. זאת אומרת, כי איפה הם עשו? הם חפרו בור גדול. מה הכוונה? זאת אומרת שלפני כן היה אדמה. היה לנו כביכול את המוח של הבן אדם, שהוא חסום, לא יכול להבין. הוא לא מסוגל להכיל בתוכו את האחדות. הוא לא מסוגל להכיל את האחדות. אבל הם חפרו בור גדול. מה זאת אומרת חפרו בור גדול? הכוונה היא שהאדם בתוכו יצר דבר מאוד גדול שבתוכו הוא מכניס את כל האחדות. וכיסו אותו עם קנים ואפר וזבל. כל מה שמצאו, כל הדברים הכניסו פנימה. כל התובנות, כל הדברים, ונכנסו לשם כולם. כולם נכנסו לשם. הכוונה שהם לקחו מהמולדת של המלך שכל מאוד גדול ונכנסו לשם כולם. מצאו שם חתונה. והכניסו אותם לחופה, והיו שמחים שם מאוד מאוד. וגם החתן והכלה היו שמחים מאוד. הכוונה היא שהם לקחו את כל התובנות מהיום הולדת של המלך, את כל התובנות האלה, וחפרו בור. הכוונה שיצרו כלי שכלי, בור. הכוונה שבתוך השכל הם יצרו כאילו מקום, שבתוכו הם הכניסו את האלוהות. מה שנקרא להמשיך אלוהות לתוך צמצומים. ואז בעצם הם עשו את החתונה, והיו שמחים מאוד מאוד. זאת אומרת, הגיעו לשכל של האחדות והיו שמחים מאוד מאוד.